למה באמת, מי נותן את השמות, האמא או האבא? מי נותן את השמות? האמא, נכון? אז כאילו לגברים יש פתרון בעניין הזה, הם קוראים למשהו אחר שלהם בשם? מה? כן, יש מי שלא עוקב, אבל ככה זה תמיד עם גייז. לא, באמת, הם כאילו בולבול שמו, התבלבלו, אבל באמת, יש גברים שמחליטים לקרוא לבולבול שלהם בשם, יש מישהו שכזה שרוצה לספר? אני מקס, קוראים לי מקס. מקס? קוראים לי מקס. יש מקס? כן. למה דווקא מקס? לא יודע, עכשיו, כאילו היה לי שותף, קראו לו מקס. ברור לך שכרגע יצאת מהארון. קראת לבולבול שלך על שם השותף.